היי, אני פטריק סטאר, ואני חי עם ההורים שלי. זה אבא שלי. זאת אמא שלי. זו אחותי. היא ביישנית, וזה סבא שלי. זה החדר שלי. וזה... זה המופע שלי. ערוץ הרמזורים! תגיד לי, לזה אתה קורא בידור? זה הולך להתחלף שוב! טלוויזיה זו הדרך היחידה ליהנות! שטויות במיץ! אני נהנתי בלי סוף כשאני הייתי ילד שן! וזה היה שנים לפני שהטלוויזיה הייתה קיימת! למה? למה? כדי ללמד אותך שיעור! הנה, שב כאן ליד סבא! אני רוצה להראות לך משהו! כאן אתה רואה את החבורה הישנה, ילדי שדה ההצעה! והנה, אני ממש כאן! והנה פאפי, סנאפי, סקוויגלי והופס! או, כמה כיף שעשינו אז! אבל בלי טלוויזיה? מה יהיה הסוף, נכדוני? אפילו אם הייתה לנו טלוויזיה, לא היינו צופים בה! אנחנו היינו עסוקים ביציאה להרפתקאות, משחקי רחוב, משחקים כמו בעט בפחית! כן, בזמנים ההם בעטנו בכל מיני דברים רק בשביל המשחק! סבא, הבין את זה לא נכון. החיים יותר כיפים עם טלוויזיה בתמונה. אני מסכים לגמרי. בארון הזמן הזה שלך יש מסך טלוויזיה. במקום לבזבז את 6 השעות הקרובות בהקשבה לסיפורים עתיקים כאלה, למה שלא תחיה אותם? מסכים. כן, לא יכולת לבעוט בכל פחית. זו הייתה צריכה להיות פחית שימורי תירס או גזר ואפונה. תמיד הרגשתי שאתה מקבל יותר מרחק עם שימורי תירס. אבל עם פחית חמוצים ישנה, אתה מקבל מהירות. חזרה לזמן שבו סבא היה ילד. 1927. אמרתי יותר מפעם אחת. אמרתי לכם 1,000 פעמים, תתרחקו מהביוב. כן, שוטר מרבי. אוקיי, חברים, הנה פחית לשחק איתה. תהיו ילדים טובים. טוב, סבא אמור להיות פה איפשהו. היי, קשיש, זו הפחית שלנו. תמשוך. היי, אתם ילדי שדה ההצעה! איך רציתי לשחק איתכם פה ברחוב? מצטער, אתה גדול מדי בשבילנו. זה יותר טוב? אפשר לעבוד עם זה. אוקיי, חבורה, בואו נהפוך אותו לגזי. גדים מדויקים היסטורית. צינור גומי. צבעי שחור בלבן מלבי. תערבב הכל ביחד. אני לגמרי קפיצי. אז אני חלק מהחבורה עכשיו? לא בדיוק. אתה חייב להוכיח את עצמך קודם ולבעוט בפחית. עכשיו בוא נראה מה אתה שווה. אופס, מכל המקומות. היית חייב לפגוע בבית של ג'נקינס הזקן? אני מניח שזה אומר שאני לא בחבורה. שטויות ברוטב, אתה תעזור לנו לקחת את הפחית חזרה. אז עברנו מעל הגדר אל החצר האחורית של ג'נקינס הזקן. קדימה! נשמע שהפחית נמצאת שם! רק דרך אחת לעצור את אסלת השמירה! חישוק! תחזיקו חזק את הקומה! אה?
היינו בדרך להיכנס לבית הגדול והמפחיד. כולם שקשקו במכנסיים, חוץ ממני. אני לא פחדתי מדבר. בוא נזוז, חבר. לבית הזה סתם יצא שם רע. הוא לא רדוף, הוא לגמרי נורמלי. קולבי ברזל, ספחת. ספחת. אחד אחרי השני, הבית בלה אותנו וירק החוצה. אבל המשכנו לחפש אחר הפחית הזו. היא בטח נמצאת כאן איפשהו. איזו מלאה. גם הפחית הזו. אתה בסדר? ג'נקינס הזקן, סמי, הוא תפעל את מערכת ההבטחה הביתית שלו. עזוב את הפחית! אני נכנע! תמרסם אותי, אני... זו פחית המשחק שלנו! איזה מזל! אתם פה רק בשביל הפחית המטופשת. הנה! חשבתי שאתם מחפשים אחר הגלידה הלא קוקית שלי. חזיז ורם! כן, זו גלידה למבינים. אני לא מבין למה הממשלה עשה את זה. הם זרקו את גופי גובר למחבוש. בכל אופן, הייתי צריך לקבל את מנת הגלידה שלי איכשהו, אז נאלצתי ליצור אותה במוטף לבני. ואף אחד לא מתקרב לבית אחרי שגרמתי לו להיראות נטוש. לקחת לי את תוקיות המטה שלי! אתם תישארו כאן, ילדים! קבל את זה, עצוב! עצוב! שמעתי שמישהו עושה צרות בבית הישן הזה! לא, שום צרות בבית הזה, אדוני! באמת! אני מניח שלא יפריע לך אם אסתכל סביב אז! אתה לא מכין גלידה לא חוקית במרתף הזה, נכון? כמובן שלא, אדוני. מה אתה אומר? יצא לכם לראות גלידה לא חוקית כאן למטה? לא, השוטר מרפי. אוקיי, בסדר, אני מניח. אבל אני שם עליך עין טוב, טוב, ג'נקינס. יום טוב, אדוני השוטר. היי, שכני, אתם הצלתם אותי. אז, איך זה מרגיש להיות חלק מילדי שדה העצה? זה גזעי לגמרי. טוב,
כדאי שאחזור הביתה. סבא שלי היה באמצע לספר לי סיפור די מגניב. אני לא אשכח את היום הזה. קיבלנו את פחית המשחק בחזרה, והילד החדש שהצטרף ובכן, מעולם לא ראיתי אותו שוב. עד עכשיו... סבא, אתה צדקת. הרפתקאות אמיתיות עם חברים הן יותר כיפיות מטלוויזיה. מי זה יכול להיות? מישהו רוצה לבעוט בפחית? יותר מכל דבר אחר בעולם. גם אני! ילדי שדה העצה יחיו לנצח! נראה לי ששברתי את הירך. באמת. פטריק סטאר מהרות אני! אני לגור עם הוריי מהרות! זה אבא מהרות שלי! וזו אמא מהרות שלי! וזו אחות מהרות שלי! אמא היא שני! זה סבא מהרות שלי! וזו מהרה שלי! וזה... וזה להיות מופע מהרות! מדינת מערות. ובכן, בוא נתייעץ עם סלע הרעיונות. גבירותיי ורבותיי, נא למחוא כף לאורחת של היום. איך הולך, אש? כבוד לארח אותך היום. אז אש, על מי נדלקת לאחרונה? קדימה, אש! אני להציג השיחה מעניינת! ועכשיו לחלק הבא והיותר בטיחותי של מופע. סרטים מציורי מערות! נחש מה, קיפודיאם? אני ממציא עכשיו סלאפסטיק. מה טוב, ידידי? בוא נראה את זה. פרחח שכמוך הוא! מה אני לעשות? פרחח שכמוך הוא! מה אני לעשות? תתחילו לזלול. המאכל האהוב עליי, סושי קינים. האור הארור של אחות חלק ונקי. וואו! אני חושב שהבטן שלי הולכת. פטריק מהרות, מה אמרנו לגבי ה... על אחותך הקטנה? מצטער, אמא מהרות. תשתקי כבר, שמעת? אני אדאג לך למזון.
מזון? מזון! צמחים, לא מזון! מזון? שונא אני שחריף לי בלשון. פלידת חלב דינוזאור, אפשר לאכול את זה. חנית צייד? קף צייד של גלידות? הלו? אני לא טרף. עכשיו זמן למתקפת פתע. היי, זו גלידה שלי! אף אחד לא לוקח מטוס שלי! איזה ניחוח שמימי! לך אחריו כדי לאכול דברים בקצה השני של ריח! סוף סוף מזון! מזון? מה זאת אומרת מזון? אני עושה כביסה! תאכל בדרך על הצעים משלך! וואו! אבל בית מערות רעבי! לדור שלכם קשה יותר עם הגילוי החדש של הליקוט והצייד. זה היה קל יותר בימים שלי, כשכל דבר היה מזון. בימים ההם של הרפש הקדום. כן, ידידי, באותם זמנים הייתי תא קטן ונמרץ. וכל העולם היה בשבילי בופה אכול כפי יכולתך. באותם זמנים לא היו לי שום דאגות בעולם. עד שכל התאים האורים האלה התאגדו להם יחד ויצרו אורגניזם רב תאי. אני בצרות הייתי, לא הייתה ברירה לי אלא להתפתח ולצאת משם. מי צורת החיים העליונה עכשיו? תפסיק לאכול את הפלשבק, זה יעשה לך קלקול קיבה. רואה למה אני מתכוון? אני לא חושב שזה הייתי אני. נכון, אנחנו חיים בתוך הרגש. שוב שלום, אש. ברוכה השבה לתוכנית שלנו. בואו נמחה כף לאש! שברת לי את הצהריים! אני סליחה! וואו, גדול! היי חבר'ה! לסבתא דנטקל זה מערות יש בריכה! מסיבת בריכה! היי, תעזבו! מים דביקים! מה זה הדבר הזה? בריכת הזפת המפורסמת של סבתא פנטיקל? אופס! כוכבי ים מטופשים!
בשם כל הגפילטה פיש! נפלנו! רגע! לא, אנחנו לא! תסתכלו עליהם! הם כאלו מכוערים! חופש! אתם אולי טיפשים, אבל אתם לא טיפשים כמו החבר'ה האלה! כמה טיפש אתה צריך להיות בשביל להיתקע ככה? זה מסטיק! אני מניח שיש דברים שלא משתנים. אהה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